היום, יום שני, י"ג סיוון, 24 במאי למניינם, חדשות סופיה, הכותרות. אסון בערי האלפים, חמישה בני משפחה נהרגו בהתרסקות רכבל. הרמטכ"ל, משימה אחת לא הושלמה, השבת הבנים הביתה. ערבים ביצעו לינץ' ביהודי והואשמו בתקיפה ללא מניע גזעני. רתח במפעל בצפון, חשוד בייצור אמצעי לחימה עבור גורמי טרור. שופטי בגץ, בסמכותנו לפסול חוקי יסוד. אדלשטיין, הגבלות הקורונה יבוטלו בשבוע הבא, מלבד עטיית המסכות בחללים סגורים. שלום לכם. 14 בני אדם נספו אתמול בהתרסקות רכבל בערי האלפים שבצפון איטליה, חמישה מתוכם ישראלים בני משפחה אחת. עמית בירן, בן 30, רעייתו טל פלג בירן, בת 27, בנם תום בן שנתיים, והסבא והסבתא של פלג בירן, יצחק כהן ורעייתו ברברה כהן. בני הזוג פלג התגוררו בשנים האחרונות בעיר פאביה שבאיטליה, עמית שלמד רפואה, עבד כמאבטח בבית ספר יהודי בעיר. בנם הבכור איתן, בן החמש, נפצע באסון באורח קשה מאוד. התאונה הקטלנית אירעה ברכבל המסיע תיירים ותושבים מקומיים מהעיירה סטרזה, שעל גדות אגם מג'ורה, לפסגת הר מוטורנה, ועולה לגובה של כ-1,500 מטרים מעל פני הים בזמן נסיעה של כ-20 דקות. הכבל של הקרון התנתק, והקרון צנח מגובה של כ-20 מטרים, כ-300 מטרים לפני שהגיע לתחנה, והתרסק לתוך האזור המיוער. על פי הדיווחים באיטליה, הרכבל חזר לעבוד לאחרונה לאחר כשנה בה היה מושבת בשל מגפת הקורונה. עבודות התחזוקה האחרונות עליו נעשו לפני חמש שנים. הרמטכ"ל רב-אלוף אביב כוכבי פרסם הבוקר פקודת יום לחיילי צה"ל ומפקדיו לסיכום מבצע שומר החומות. בה אמר כי המבצע הסתיים לאחר עשרה ימי לחימה בהישגים צבאיים מובהקים לצה"ל ולמדינת ישראל. חמאס עשה טעות קשה כשהחליט לפתוח בירי רקטי לעבר מדינת ישראל ואזרחיה ושילם על כך מחיר כבד. כוכבי ציין כי לאורך ימי המבצע האויב הופתע פעם אחר פעם בסדרה של מהלומות רב-ממדיות שהוציאו אותו משיווי משקלו ושללו ממנו יכולות או נכסים משמעותיים. פעלנו בעוצמה אבל שמרנו על ערכינו, עשינו מאמץ רב למנוע פגיעה בבלתי מעורבים ולחמנו בצורה מקצועית ומוסרית. עיניים רבות בכל רחבי המזרח התיכון עקבו אחר היכולת המבצעית והמודיעינית של צה"ל וההכרה בעוצמתו של צה"ל ובנחישותו התעצמה הוסיף הרמטכ"ל. הוא הדגיש עם זאת כי לצד כל המשימות שבהן צה"ל עמד בהצלחה, משימה אחת לא הושלמה והיא השבת הבנים הביתה. זו אחריותו של צה"ל ולא ננוח עד שנמלא גם את המשימה הזו. בעזרת השם. תיעוד חדש שפורסם אמש חשף לינץ' אכזרי שביצעו פורעים ערבים ביפו לפני כשבועיים ביהודי תושב העיר. המשטרה עצרה ארבעה חשודים במעורבות בלינץ' והפרקליטות הגישה נגדם כתבי אישום, אולם מבלי לייחס להם מניע גזעני בתקיפה. התקרית החמורה הראה ברחוב יפת ביפו, היהודי הגיע לרחוב עם טלפון נייד בידו במטרה לתעד את התפרעויות העיר, והותקף על ידי כעשרה צעירים ערבים. הם היכו אותו באגרופיהם, בעטו בו ברגליהם וחבטו בו בכיסא פלסטיק שנשבר מעוצמת המכות. הם גם חטפו עלת בייסבול שנשא לצורך הגנה עצמית והיכו אותו באמצעותה. לאחר דקות ארוכות הגיעו שוטרים אל הזירה וחילצו אותו. כאמור, ארבעה ממשתתפי הלינץ, הלינץ' נעצרו. לאחר חקירתם במשטרה, הוחלט בפרקליטות מחוז תל אביב להגיש נגדם כתב אישום. אולם, כתב האישום אינו מיוחס להימני הגזעני, אלא כולל רק עבירות של תקיפה שגורמת שגור, חבלה של ממש בנסיבות מחמירות וגניבה. בתגובה לדיווחים השונים על הלינץ' ועל כתב האישום נמסרה מהפרקליטות התגובה הבאה הריינו להבהיר כי מחומר הראיות עלה כי הקורבן לא לבש סממנים יהודיים כלשהם הוא פנה לתוקפים באנגלית ולא בעברית ואלה ככל הנראה כעסו על, על שצילם אותם ותקפו אותו בשל כך. משכך הוחלט לאחר בחינת חומר הראיות כי אין די ראיות להוכיח מעבר לת, לכל ספק סביר כי המעשים בוצעו על רקע גזעני אין בכך כמובן כדי להפחית מחומרת העבירות או האישומים קורבן הלינץ' מתח ביקורת חריפה על החלטת הפרקליטות. עפתי אחורה על קיר פח, גררו אותי לכביש והתחילו עם בעיטות ומכות וכיסא, אמר לכאן חדשות. מה זה סממנים יהודיים? כולם פנו אליי בעברית, אין סיכוי שחשב... שחשבו שאני תייר. היה לי ברור שהפרקליטות זו החוליה החלשה פה. שוטרי משטרת ישראל במחוז הצפוני בשיתוף שירות הביטחון הכללי יצרו בסוף השבוע צעיר ערבי בן 23 החשוד שייצר חלקי נשק ומטענים על מנת למכור אותם לגורמי טרור. החשוד, קארי מוסא בן 23, מתגורר בתרשיחא שבגליל, הוא עובד כרתח במפעל בצפון ועל פי החשד ניצל את עבודתו כדי ללמוד לייצר חלקי נשק באמצעות מכונות חריטה. במהלך חיפוש שנערך בביתו של מוסא בעקבות מידע מודיעיני נתפסו חלקי נשק שונים שנועדו על פי החשד למכירה לגורמים עוינים על רקע לאומני. בנוסף לחלקי הנשק נתפסו שרטוטים של מטענים ואמצעי לחימה שונים שעל פי החשד הוא תכנן לייצר אותם ולמכור. אתמול הוגשו נגדו הצהרת תובע ובקשה למעצר עד תום ההליכים. מהמשטרה נמסר כי משטרת ישראל ושירות הביטחון הכללי ימשיכו לפעול בשילוב כלל הכוחות והאמצעים הטכנולוגיים כנגד תשתיות טרור, לסיכול פעילות חבלנית במטרה להבטיח את ביטחון מדינת ישראל ואזרחיה. בג"ץ פרסם אמש את החלטתו בעתירות שהוגשו נגד פשרת האוזר, במסגרתה תיקנה הכנסת הקודמת את חוק יסוד משק המדינה כך שמועד העברת התקציב נדחה והתקציב ההמשכי הוגדל ב-11 מיליארד שקלים. הרכב השופטים המורחב ברשותה של הנשיאה אסתר חיות קבע ברוב קולות כי הגדלת התקציב ההמשכי במקום אישורו של תקציב מדינה חדש היוותה לשימוש לרעה בסמכותה המכוננת של הכנסת. השופטים נמנעו מביטול התיקון לחוק, אולם הוציאו התרעת בטלות לפשרת האוזר. המשמעות היא כי לראשונה קבע בית המשפט שבסמכותו להתערב בחקיקת חוקי יסוד על ידי הכנסת אם לטעמו עשתה שימוש לרעה בסמכותה המכוננת. השופטים הבהירו כי אם חקיקה דומה תעבור בעתיד בכנסת, היא תבוטל. ההחלטה התקבלה בקולותיהם של חיות והשופטים ניל הנדל, יצחק עמית, דפנה ברק. ארז, ענת ברון וג'ורג' קארה. השופטים נועם סולברג, דוד מינץ ויוסף אלרון נותרו בדעת מיעוט שסברה כי יש לדחות את העתירות. בימין הגיבו בחריפות על פסק הדין של בית המשפט העליון. יושב ראש הכנסת יריב לוין מסר כי החלטת בג"ץ להוציא התרעת בטלות לחוק יסוד היא החלטה משוללת כל סמכות ומזעזעת. אנו עדים לאירוע מטורף כאשר קומץ של שישה אנשים מתכסים בגלימות המשפט כדי לבצע הפיכה שלטונית. מדובר בהחלטה נעדרת כל תוקף בהיותה מנוגדת לעקרונות הבסיסיים ביותר של ריבונות העם, הפרדת הרשויות ושלטון החוק, הצהיר לוין. אעמוד במלוא העוצמה אל מול, אל מול הניסיון לבטל את הדמוקרטיה, ואגן על מעמד, מעמדה ועל סמכותה של הכנסת. שר הבריאות יולי אדלשטיין הודיע כי לא יבקש להאריך את מגבלות הקורונה שיפקעו ביום שלישי הבא. המשמעות היא שהחל מאותו יום יבוטל הצורך בתו ירוק ויבוטלו מגבלות התו הסגול. החלטתו של אדלשטיין התקבלה לאחר התייעצות עם בכירי משרדו, וזאת לנוכח התחלואה הנמוכה השומרת על יציבות מזה זמן רב. על אף פתיחה רחבה מאוד של המשק ומערכת החינוך, בשבועיים הקרובים יקיימו אנשי המקצוע דיונים בנוגע לחובת עטיית מסכות בחללים סגור בהודעת משרד הבריאות הודגש כי המגב... המגבלות על הכניסה והיציאה לישראל לא יבוטלו ובמידת הצורך אף יוחמרו. ישראל חוזרת לשגרה, מסר אדלשטיין. לפני פחות מחצי שנה התחלנו את מבצע החיסונים בזכות העבודה המצוינת של אנשי מערכת הבריאות, קופות החולים, בתי החולים, מד"א, מגן ישראל ועובדי משרד הבריאות ובזכות ההתגייסות המד... המדהימה של אזרחי ישראל ביצענו את מבצע החיסונים הטוב בעולם. מזה זמן רב אנחנו קוצרים את פירות החיסונים עם תחלואה נמוכה. משרד הבריאות גיבש לאורך הדרך מתווים לפתיחה מדורגת וזהירה של המשק שאפשרו שמירה על נתוני תחלואה נמוכים לאורך זמן. כעת לשמחתי ניתן מבחינה בריאותית לבטל את הצורך בתו ירוק ואת מגבלות התו הסגול, המשק ואזרחי ישראל יקבלו אוויר נוסף לנשימה. אדלשטיין הבהיר כי החזרה לשגרה היא עם כוכבית. משרד הבריאות פועל להמש... להמשיך את המצב הירוק בשטחי מדינת ישראל וימשיך לעקוב בצורה רחבה יותר כדי למנוע התפרצות. כמובן שאם תהיה התפרצות ניאלץ לחזור אחורה. אני קורא לאזרחי ישראל לא לצאת למדינות עם תחלואה גבוהה ולעקוב אחרי אזהרת המסע של משרד הבריאות. גם במדינות שניתן לטוס אליהן חשוב להקפיד על ריחוקים חברתיים. עם החזרה לישראל מוטלת החובה להקפיד הקפדה יתרה על ההנחיות היוותרות מצב התחלואה נמוך תלויה בנו, סיכם אדלשטיין. <עד>, עד כאן מהדורת החדשות של צופיה. נשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות ממני ומצוות המהדורה. נאחל לכם ערב טוב ובשורות טובות.